התשובה האמיתית זה לשאול אותו למה אתה שואל את השאלה. אם תצליח להסביר לי למה אתה שואל את השאלה, אני אסביר לך למה אני עושה את הפעולה. למה אתה צורק, תסביר. כאילו ברור למה אתה צורק, אבל תסביר. אז למה אתה עושה? תסביר לי למה אתה שואל, אני אסביר לך למה אני עושה. כדי להסביר למה אתה עושה... ברגע שאני הגיע לשאלה למה אני שואל, זה לא יעניין אותי למה אתה עושה. כאילו זה ההבנה הבסיסית, השורשית של דבר, של שאלה אחת... היא התשובה להכל. כן, באיזשהו אופן. נכון, כי כדי למצוא תשובה לשאלה אחת, בשלמות אתה חייב להבין את הכל בשלמות. אם הבנת את הכל בשלמות, אין לך שום שאלה, אבל יש פה עניין אחר. ברגע ששואל, בן אדם אגיד, טוב, ולמה אתה עושה? ולמה אתה שואל? כי אני רוצה, אוקיי, ולמה אתה רוצה? כי אלוהים רוצה שאני ארצה. ונניח כבר נקצר את הדרך, כי המציאות רוצה. ולמה המציאות רוצה? כי אלוהים רוצה. ולמה אלוהים רוצה? לא יודע. אז למה אתה שואל את השאלה? אין לי מושג, גם לי אין מושג. נשאל את אלוהים עצמו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא לא יכול לתת לך תשובה, לא רק כי אני רוצה. ולמה יש לך בכלל רצון? אתה מבין? כי כדי לדעת למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אתה בעצם צריך לגלות מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. ואם תנסה להבין מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, אתה בעצם תגיע לדד אנד שבו יש סיבה ואין סיבה, זה אחד. ואז אם אתה תסתכל בעין שלך, בעין אתה תראה שיש סיבה ואין סיבה, זה אחד. שכל הסיבות, מה שנדמה לך סיבה, זה לא באמת רציני. אז זה מילה, מה אתה שואל אותה למה הוא עושה? מה אתה רוצה ממנו? מה, הוא החליט, הוא רצה, הוא ברמד, מה? שאתה שואל מה הסיבה, כאילו שיש סיבה, מה זה סיבה?